הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת זוהר חדש ויצא, עמודים ד' עד ו', שהוא מספר 2 בפרשת ויצא. אות י' ד', מאמר ויפגע במקום וגומר. ויפגע במקום. רבי יצחק אמר, באיזה מקום פגע? במקום שעתיד לעמוד בית המקדש, והתפלל שם. רבי יהודה אומר, היום היה גדול, ורצה להלוך ולא יכיל. עוד י' ד', הסולם, ויפגע במקום. רבי יצחק אמר, באיזה מקום פגע? היינו, במקום שעתיד להיות בית המקדש. זאת אומרת, עתיד זה פוטנציאל. פגע בפוטנציאל הפנימי שבו, שממנו צריך להיבנות האני האמיתי שלו שנקרא בית המקדש, והתפלל שם. רבי יהודה אומר, היום היה גדול, דיינו, השמש עוד לא שקעה, היום היה ארוך, ורצה ללכת עוד, ולא היה יכול. עוד תתוו. עוד תתוו, אמר רבי יוסי, התפעל באותו מקום, התחיל להתרעם לפני קונו, על התעבר מיני ההוא שולטנה דשים שעדה עוד הכתיב היה לן שם. כעדת אמרת, ואילונו העם על משה, לשון תרומות, ולמה מפני קיבה השמש, להתעבר מיני ותהיבת לעשב. אמר רבי יוסי, התפלל באותו המקום, והתחיל להתרעם לומדים עוד תת וב. אמר רבי יוסי, התפלל באותו מקום, והתחיל להתרעם לפני קונו, עד שנעברה ממנו ממשלת השמש. לא עד, אלא על, שנעברה ממנו ממשלת השמש, זאת אומרת שהשמש שקעה. זה שכתוב וילן שם, שפירושו, כמו שאתה אומר, וילונו העם על משה, דיינו, התלוננו. זה המובן של וילן שם, כמו וילונו העם על משה. דיינו לשון, תרומת או תלונה. ולמה? ומפני כי באה השמש. שפירושו שנעברה ממנו השמש וניתנה לעשיו. לכאורה הגילוי היה צריך להיות הנקודה הפנימית. הוא ראה שהוא מגלה את הנקודה הפנימית, אבל היא לא ניתנת לו. אלא היא ניתנת לסתרה אחר. דווקא לעשיו, לצד הגוף. לצד ההשתוקקות האישית, והוא מתרעם. מדוע ניתנה הנקודה הזאת לתרומת? ולי, הוא אומר, ניתנה ממשלת הלבנה, שהיא שחורה, על זה שאמר, שלמדנו בשיעור הקודם, אל תראו לי שאני שחרחורת ששזפתני השמש. ולמדנו שכך אמר יעקב, שבאמת הנקודה הפנימית היא יותר גדולה, אז למה עשו אותה יותר קטנה? צד הבורא יותר גדול, אז למה אנחנו לא מרגישים את זה? מה, זה לא היה ברור שנרגיש כמו ילד שמרגיש שאבא שלו הוא גדול? שכך נרגיש שהבורא הוא גדול? שכך נרגיש שהנקודה הפנימית היא יותר גדולה? מה עשה יעקב? עוד את זין. עוד את זין. מה עשה יעקב? התחיל בוכה. מיד ויקח מאבני המקום ויעשה מרעשותיו כדי לצייר נפשו. כיוצא בדבר ויקחו אבן וישימו תחתיו וישב עליה. מה עשה יעקב? התחיל בוכה. מיד ויקח מאבני המקום ויעשה מרעשותיו. למה? כדי לצייר.
לצייר נפשו. כי יוצא בדבר, ויקחו אבן, וישימו תחתיו, וישב עליה, כמו שהיה במשה רבנו, שהייתה כדי לצייר נפשו, שאפשר להתפלל דרך הצער הזה להשם יתברך. ומדוע לצייר את נפשו? אלא לבטא את אותו צער. לבטא שהנפש תרגיש את הצער של הריחוק, שעכשיו נלקחה ממני ממשלת היום של הגילוי, וניתנה לי ממשלת הלילה, ועכשיו מה יהיה כשבני עשיו יקבלו את הממשלה הזאת? אז יאמר בני אמי ניחרו בי. עוד י' זין. עוד י' זין. ויקח מאבני המקום הרבי יוסי אבן אחת ממש הייתה. ממש מלכתיב מאבנה ולא אבנה. כי אלא את אמרת מבנות הכנעני ולא אמר אלא אחת. הדר דכתיב אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אחת מהן. אמר רבי יוסי, אבן אחת ממש הייתה. דהיינו שלא לקח אלא אבן אחת. אם כך, למה כתוב מאבני המקום? אומר, לא כתוב אבני המקום, אלא מאבני המקום. מתוך כלל האבנים שהיו שם, לקח אבן אחת. שכתוב מאבני ולא אבני. שאם היה לוקח יותר מאבן אחת, היה צריך לומר אבני המקום. זה נכון שהיו שם הרבה אבנים, אז מתוך אבני, כלל אבני המקום, צריך בלשון רבים, לקח אבן אחת. דיינו הבנה אחת. לומד את זה כמו שכתוב מבנות הכנעני. ולא אמר אלא אחת, שלקח אחת מבנות הכנעני. זה שכתוב, שלא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, דיינו, רק אחת מהן. אז הוא לקח הבנה אחת מהמקום הזה. מה ההבנה? שהמקום הזה הוא בית אלוקים. שהמקום הזה שצריך לעבוד, גם כשלוקחים ממני את ממשלת היום, ונותנים לי את ממשלת הלילה, גם פה צריך לעבוד את השם. עוד י' ח' מאמר מקל לבנה לך לוז וארמון. עוד י' ח' פתח אור יהודאי ואמר, ויקח לו יעקב מקל, מקל לבנה לך ולוז וארמון, ויקח לו לגרמה ולתיקונה. מקל לבנה דר אז הדבה, ונשמע קדישה, דקרי תפארת, דיו אחיד בה. ויהיו גם נמד דמקל לבנה, בן להי לאס תימאה, לך מסיתרא דמיא דיקון חסד ולוז, מסיתרא דאש דקרי גבורה, וארמון מסיתרא דגרמה וחולקה. ללה דכל גוונים. דהי יעקב חכימה, אבא ברמימותה. עוד י' ח' פתח אותו היהודי ואמר, ויקח לו יעקב מקל לבנה לך ולוז וארמון. מסביר הפסוק, ויקח לו, היינו לעצמו ולתיקונו, כי ידע שצריך לעבוד בגוף אחד. מקל לבנה, זה סוד הוו, מכה לבנה זה סוד הוו של השם הקדוש, שנקרא תפארת. שיעקב אחוז בה, במידה הזאת שנקרא תפארת, כפי שלמדנו שאברהם הוא חסד, יצחק הוא גבורה, והוא יעקב אבינו מידת התפארת. והוא כעין המקל. כי צורתה של הוו כמו מקל, קו אמצעי. אז למה לבנה? שהוא בן לעליונה הסתומה, בין לה, אותיות לבנה, בין לה, שהיא בינה, הנקראת לבנה. אז הבנו מה זה מכה לבנה, שהוא מידת התפארת, שהוא בין של הבינה, כי באמת היא נקראת בינה דגוף, תפארת נקראת בינה דגוף, כמו שככה האימא, ככה מצד הבנים, חסד גבורה, תפארת נצח עוד יסוד, אז התפארת היא בחינת בינה. שכתר וחוכמה הם כנגד חסד וגבורה, וכנגד בינה היא התפארת. לך מצד המים שנקראים חסד, ולוז מצד האש שנקרא גבורה, שכבר אמרנו שהוא קו אמצעי, שהוא מכיל בו גם את החסד וגם את הגבורה. לכן נקרא לך ולוז. שפרושו סטייה
מדרך הישר, אמור על אש הדינים שבשמאל. וארמון הוא מצד עצמו וחלקו. דהיינו תפארת כולל כל הגוונים. וכן ארמון כולל כל הצבעים. ועוד שהארמון הוא לשון עורמה, ועל כן רומז על יעקב, כי יעקב חכם היה בעורמה, כמו שכתוב שלקח את הבכורה בעורמה. עורמה אין הכוונה שהוא שקרן, חס ושלום, זה יעקב אבינו, איש אמת, אלא מדובר על כך שאדם צריך ללכת בתחבולות, ולכן היה צריך לקבל את מה שמגיע לו. גם אם זה צריך להיות בעורמה, היה צריך לקבל את מה שמגיע לו. אז אם מה שמגיע לנו לא מקבלים מהסטרא אחרא, מהגוף בדרך הישר, אז גם עם הגוף צריך ללכת בעורמה, כי מותר לשקר את השקרן. זה חיוב. מותר להשתמש במידות השליליות, למשל כמו צער, כדי להגיע לחיוב. כמו שאנחנו מצטערים, בזמן שבית המקדש חרב, אז אנחנו מצטערים. הרי צער זה מנוגד לתכלית. נכון, אבל אנחנו משקרים את השקרן בדרך, משתמשים גם במידות השליליות, גם אם הן הופכות להיות מידות עיקריות באותו רגע ובאותו זמן. על זה נאמר שיעקב היה ערמומי, כי ידע שהוא בדרך, ולכן צריך להשתמש גם במידות השליליות. עוד יוטט. עוד יוטט, ויפצל בהם בצלות לבנות, בהם בוא אבל אלה מאמר, דעה מקל חד אבל, מהי בהם, יכולים לזית דרגין דרמיזין ביקרה, דליכה השם הגדולה והגבורה, השלים לון בינון כילופין חיברין, דקליף ואו סיטרה דאש, והשכר לון סיטרה דמיים, דעוד יכתיב מחשוף הלבן אשר על המקלות. ויפצל בהם פצלות לבנות. שואל, כתוב בהם? קודם אמר לי שלקח מקל אחד. איפה, למה בהם? במי בהם? בו היה צריך לומר. כי מקל אחד היה, הוא משיב. מה הוא בהם? היינו בכל אלו, זין מדרגות. הרמוזות בכתוב. ויברך דוד, שכתוב לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד וכן הלאה. חול בשמיים. ששלימם באלו פצלות לבנות. שפיצל בהם צד האש, דהיינו השמאל והגבורה. וסיבב אותם עם צד המים, דהיינו הימין והחסד. זה שכתוב, מחשוף הלבן אשר על המקלות, כי לבן הוא חסד. אז מה הוא עשה? הוא גילה את צד הלובן העליון, גילה את הצד הפנימי שבאותה מידה תפארת. שזה כנגד משה רבנו, גילה את פנימיות הדבר, וברגע שגילה את פנימיות הדבר, אז יכול היה להוליד, או לגרום להם להוליד, נקודות פנימיות. עוד כף. עוד כף, תחה זיזיין מעלת ממקלות, רמיזין בה נקראי, ויקח ליעקב מקל חד, אשר על המקלות רן, אטלט. ויצג את המקלות טרן, החמישה, יחמו הצון אל המקלות הזין. בואו רואה, זין מעלות, מקלות רמוזות באלו המקראות. ויקח לו יעקב מקל אחד, א', אשר על המקלות שתיים. כי אמר מקלות בלשון רבים ומיעוט רבים הם שתיים. אז יש לנו כבר שלוש מקלות, שלוש מעלות. ויצג את המקלות, עוד פעם מקלות, עוד שתיים. יחד יש לנו כבר חמש. יחם הצון אל המקלות, עוד שתיים, וביחד אין שבע מעלות. כנגד,
שבע בחינות שהזכיר דוד, שהזכיר דוד המלך. עוד כף א', עוד כף א', ואינו נרז עד זין קולות, ואינו נרז עד הכתיב חצבה עמודי השיבה, ואינו זין יומה בראשית דנהרין מראשית דיקרי חוכמה, ואינו זין סמכין דהקם קודשא בריך הוא עלי הוא עלמא וחולה ברזה דשמע קדישה. ואין גם זין קולות שבמזמור עבו להשם בני אלים, ואין סוד הכתוב חצבה עמודי השיבה, נדבר כמובן על המלכות, והם זין ימי בראשית, המאירים מראשית שהיא חוכמה, והם זין עמודים, חגת נהים, שהקדוש ברוך הוא העמיד עליהם את העולם, והכל הוא בסוד השם הקדוש י' כ' ו' כ'. מה הוא רוצה להציג לנו פה? הוא רוצה לומר לנו שיעקב אבינו עשה תיקון, והתיקון שהוא עשה, שהוא רצה להוציא צון שם צון של פנימיות התורה. כי אמר, אני צריך להתחיל לעשות לביתי. אני צריך להתחיל לעשות נקודה פנימית. ידע שעשיו יבחר דברים, את הדברים האחרים. והוא רצה לקחת את הנקודה הפנימית של הדברים. אבל גם אם היה בוחר את הנקודה הפנימית, וקורה גם כך, שלכאורה עשית רחה רוצה את הנקודה הפנימית, אז אומר, אם היה בוחר את הנקודה הפנימית, הייתי בוחר את הנקודה החיצונית, ואז הייתי מוליד חיצוניות נכונה. כי גם חיצוניות צריכה להיות חיצוניות נכונה ומדויקת על פי דרך אמת. ואם היה אומר לי, עשית רחה, אני לוקח דרך חיצונית, הייתי לוקח דרך פנימית, והייתי מוליד פנימיות מדויקת, ואיתה הייתי מתקדם. לכן אדם צריך לראות שכאשר הוא רוצה לפרד מהסית רחה, כמו שאמרנו, אצל אברהם אבינו למד מסבו, כמו שנפרד מלוד. אמר לו, אם אתה תלך בימין, אני אלך בשמאל. מה שאתה תרצה, אני רוצה אחרת. אני, מה שתגיד לי, אני אומר אחרת. אני לא שומע בקולך. אין לי שכל. אני רק עושה הפוך ממך. מה שאתה רוצה, אני עושה אחרת. וגם אומר, אני אצליח. למה? פה הוא גילה את הנקודה הפנימית, את המחשוף הלבן. אז הנקודה הזאת היא לא נוגעת רק ליעקב אבינו, לאיזשהו סיפור שהיה פעם. נוגעת לכל אחד שרוצה לגלות את מחשבת הבריאה שהתגלתה גם בבריאה עצמה של שבעה ימי בראשית. והיא מופיעה בכל מקום שקורה משהו שלם. יש את הנקודה הזאת של זין, הבחינות הפנימיות האלה, עוד כף ב'. עוד כף ב', תחזי, כדבה היי מקל בידו ליעקב שלמה, קר אליה הורי את המקל. וכדבה בידו למשה ואהרון קר אליה מטה. דוד הכתיב, ייקח משה את מטה האלוקים בידו, ואהרון נם יחיד ב', מה בין היי להי? בואו רגע, כשהיה המקל ביד של, בידו של יעקב אשתם, קראה לו התורה מקל. כשהיה בידם של משה ואהרון, קראה לו מטה. זה שכתוב, ויקח משה את מטה האלוקים בידו. וגם אהרון היה אחוז בו. שואל, מה בין זה לזה? למה נקרא כאן אצל יעקב מקל, וכאן אצל משה נקרא מטה? אם זה אותו דבר, תקרא לזה אותו דבר. עונה משיב בכף ג' עוד כף ג' הרז אילאו כדבה בידו דיעקב קרא להורי את המקל מסיטרה דקל דהי יעקב כל יקרה לכתיב הכל, כל יעקב ובכל אחי דהי דרגהו. אז באות הזאת הוא מסביר לנו למה נקרא מקל. באות הבא נראה למה נקרא מטה. הוא משיב, אל הסוד עליון הוא כשהיה בידו של יעקב קרא לו התורה מקל. מקל מצד הכל, שהוא תפארת הנקרא כל.
שהוא דבר היוצא ממנו החוצה. כי יעקב נקרא קול, שהוא תפארת. כשלמדנו, הקול קול יעקב, והידיים ידי עשיו. שכתוב הקול קול יעקב. ובקול הוא אחוז. כי הוא מדרגתו. ועל כן נקרא בו התפארת מקל מלשון קול. בוא נראה מה היה אצל משה, ואז נשווה ביניהם. עוד כף דלת. ואחד אבא, בידי ודה משה ואהרון, דהינו נחידים בנצח ואור, דהינו נטרן סמכין, יקרים מטה לישנה דשמחה. דהה על ידי הסתמיך אלמה באורייתא דנפק, מבין טרן לימודי השם יתאיבה על ידיו. ועל דהינו נסמכין לאלמה באורייתא דנפק, מבין נצח ואור, דחידן בהו, קרא למטה. מן דאחל באורייתא סמכה לה, ומחזקה לה על ירחוי, דלה הסתה לימינה ושמאלה. וכשהיה בידם של משה ואהרון שהם אחוזים בנצח והוד, משה כנגד נצח ואהרון כנגד הוד, שהם שני סומכים, שסומכים את הגוף שהוא סוטיפרת, נקרא מטה, שהוא לשון סמיכה. כי על ידיהם נסמך העולם בתורה, היוצאת מבין שני לימודי השם, שהם נצח והוד, וניתנה על ידיהם. ועל שהם סומכים העולם עם התורה היוצאת מבין נצח והוד. שהם אחוזים בהם, על כן, כראה לו התורה מתה כאשר מדובר על משה ואהרון. ומי שהורס בתורה, היא, התורה, סומכתו. הוא מחזיקתו על ירחיה, שלא יתה לימין ושמאל. פירוש, שבחינת התורה, היא תפארת המהירה מבין חסד לגבורה. שהיא מידתו של יעקב. נקרא מקל מלשון קול. ובחינת התורה, שהיא תפארת אמירה מבין הנצח ועוד, למטה מהחזה, נקרא מטה, על שם נצח ועוד, שהם סומכים את העולם שהוא זעיר אנפין. אז מה ההבדל? מה ההבדל? אז הבנתי, זה נצח ועוד, הם סומכים את התורה, אבל גם הקול הוא קול התורה. מה ההבדל בין קול התורה לבין מה שאוחז בתורה? צריך לומר שהם יסודות התורה, הם הסיבות המוקדמות אולי לתורה, אולי הנקודה הפנימית, כמו שאנחנו לומדים, שמשה הוא פנימיות התורה. אז מטה כמו פנימיות המקל. עוד קפה. עוד קפה, זכאינו לישראל, לקודש ברוך הוא יאב לנו רייטה. לגלאה אלון רזין אילאין, מן דאחד באורייתא סמכה לה, מחזקה לה על ירחוי, דלה הסתה לימינה ולשמאלה. זכאינו נשראל לקודשא בריך הוא יאב לנו רייתא, לגלאה אלון רזין אילאין. עליהו כתיב, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מאמר, סליחה, זכאין, השם ישראל, שהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא נתן להם התורה לגלות להם סודות עליונים. מי שאורז בתורה, התורה סומכתו ומחזקת אותו על ירחותיה, שהם נצח ועוד שלא יסור לימין ולשמאל. אלא בקו האמצעי שהוא סוד התורה. אשרי ישראל שהקדוש ברוך הוא נתן להם תורה לגלות להם סודות עליונים. עליהם כתוב, ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. זאת אומרת שהמטה והמקל הם מדריכים את האדם, הן בחיצוניות. והן בפנימיות, שאדם שהולך בדרכי התורה, יש לו את הדברים שמדריכים אותו. כשאדם לא הולך בדרכי התורה, הוא הולך בדעת עצמו, אז מרגיש בהתחלה שיכול לראות את הדברים נכון, אבל אחר כך מגיע למבוכת הנפש, ורואה שהוא באמת לא יודע. אבל כשהולך בדרך פנימית, יש לו ביטחון בהשם. גם אם לא יודע, הולך עם השם. ואז ההרגשה שאני יכול לסמוך על השם, נותנת כוח עצום לאדם. שאלות חזרה. שאלות.
שאלה ראשונה. מה הוא ויפגע במקום? באיזה מקום פגע יעקב? מה זה מלמדנו לעבודת השם? שאלה שנייה. על מה הייתה תרומת של יעקב? וזה הבנה לקח ממקום זה. שאלה הבאה. הסבר את מילות הפסוק, וכן באופן כללי בכתוב, ויקח לו יעקב מקל לבנה לך ולוז וארמון. ומהו הפצלות הלבנות שעשה בהם? הפצלות הלבנות שעשה בהם. שאלה הבאה. מה השונה ומה הדומה בין המקל שהיה ליעקב למטה שהיה למשה ואהרון? עד כאן היום, תודה.